את לא צלחת? אמא, לכבוד, רגע, אבל אין לי מישהי. יש כאן ילדים, יש כאן הפתעה גם בתוך העוגה. זו עוגת הפתעות? זה לא עוגה רגילה. מי קופץ משם? זה דגל משתת. דגל תביא על זה אני עשיתי גם. תמשיכי לסתכלי על פה במדע. יאללה, נו. אני חושב שבאמת ננצח היום. אני חושב שנראה את המשחק גם. עוד אחד. היום, מרביעי לדצמבר. זהו? צילם? אולי נעשה גם לאור. וואלה, נעשה לה במיוחד. לבוא ונעשה. 20 שנה. יאללה, דקל, לכבוד משאלה. אבל הם באותו יום. יום ההתנהלות. ביחד עוד מעט, כי המלון הוא 21. יאללה, אתה יושבת פה לידו? שתהיי לשנה הבאה עד 16 בעזרת השם, סוויט 16. תראי להם את ההפתעות שיש בעוגה. בואי נראה את ההפתעה. איזה הפתעה חוץ מעוגה? בואי נראה את ההפתעה. וואי, אני מרגישה את ה... אתי לא יכולה לעשות רק עוגה. לא, איזה מרשמלו, נראה לכם. דקל, אנחנו סקרנים. רגע. תביא לי מה יש בה? זה מרשמלו ואנשים. הנה, ילדים.